משחקים ברוחב אחורה פה את הלבי. צ'יבוטה. צ'יבוטה רוצה את השאר. קח את הביטה פנימה! 1-0 כבר סבא! צ'יבוטה בועט, עושה את השניים שלושה צעדים ויורה חזק ומחמיע את הראש. כבר סבא משיגה כאן את השאר ואת היתרון שבהחלט מגיע לה. מגיע לה. חד משמעית מגיע לה לכפר סבא. הפועל תל אביב לא קיימת.